קציני הצבא, שאמורים להיות מופקדים על ביטחון ישראל, באים ואומרים, אם לא נתקוף מיד, זה יעלה לנו ביוקר. פה היה מפגש קשה של צמרת הצבא עם צמרת השלטון. כל אלופי צה"ל אומרים, לצאת למלחמה, לתקוף, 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 לתקוף. לא לחכות. עכשיו אני חוזר לאשכול. אתה יודע שאתה עומד לקבל החלטה, זה לא עוד החלטה. זו החלטה גורלית, להיות או לחדול. אסור, אסור לתת את ההחלטה לרמטכ"ל. לפי דעתי. אלא לאדם שיש לו תפיסה כוללת. כי מה הייתה הבעיה של אשכול? הבעיה של אשכול הייתה האמריקאים. ואשכול נתן את ההוראה אחרי שמאיר עמית חזר ואמר לו, ראש ה-CIA אמר לי, אתם יכולים ללכת. היום כשאני מסתכל אחורה, יכול להיות שהיה לנו מזל שאשכול היה ראש ממשלה.